תפילה. איך קוראים לך? איך? אתה בטוח שזה השם שלך? לא קוראים לך מוסטפה? לא? אתה גר על ידי? ואיך קוראים לאבא שלך? איך? אתה בטוח שזה שמעון? אתה בטוח שהוא אבא שלך? אז איך זה שאתה כזה ילד נחמד והוא לא? שמעון, מה יש לך להגיד בעניין הזה, שמעון? שמעון. לבלון הגדול? לבלון הגדול? לאן אתה רוצה? תגיד לי לאן. אני לא יודע, תגיד לי לאן, תדבר. תדבר לאן? תראה לי לאן אתה רוצה. בוא נה, אני כל פעם משתתף. למה? תשחק עם מילה פה. הנה היא באה. זה יעל, זה יעל. הנה. נשים את זה איפה שאנחנו. אנחנו עכשיו בדרכנו אל נהר המים. שלילי? רגע, מההתחלה, מה את רוצה שאני אצלם אותך? כן. ומה את רוצה להגיד? שאנחנו בדרכנו אל נהר המים פרוע לסוף. את רוצה שיראו אותך כאילו התאובות? רגע, נו. אחד, שתיים, שלוש. ואנחנו בדרכנו, אני וחברתי הטובה, למערב הפרוע ולסוס המתפרע שאפשר לקפוץ עליו. דן דיגידן? כן, עכשיו זה הכתבה שלי שאני רוצה לכתב, טוב? אנחנו הולכים למערב הפרוע, שם יש יריות, תיזהר על הכובע. תיכנסי פנימה. לכי תיכנסי תתפוצי. אתה מתגלה כבלתי אחראי, הוא עבר את השער ואתה לא שמת לב. שי, שי, בואי נקבור. Tina Turner, boy, what's up with you? I'm not sure.
זהו? בוא נלך, בוא.